אני מוצף במחשבות עלייך. הטוף החם שלך. המבט העמוק שלך כשאת מסתכלת עליי. איך את יכולה להיות כל כך שקטה כשכל כך הרבה קורה מסביבך? את חושבת שאת טובה ממני עכשיו. את חושבת שאני דוחה, מגעיל, מתנהגת כמו איזה קדושה. אני יודע מי את מפנים. אל תחשבי שאת יכולה לשכוח ממני. אני תמיד אהיה חלק ממך. אני לא מפסיק לחשוב על המגע שלך, ריח שלך, הטעם שלך. אני הולך להרוס אותך. את תבכי כל כך הרבה שלא תוכלי לראות כמה עמוק את כבר בתוך החרה. אל תשקרי ותגידי שאת לא אוהבת אותי. שלא אהבת את הריגוש. פעם האחרונה הרגשת כל כך מלכלכת. השתיקה שלך מחרפנת אותי. תגידי כבר משהו.